הילדות שלי בברזיל. זה קצת מורכב לענות על זה. מצד אחד, אני ילד שרוצה עכשיו להיפרד מאבא ומאמא. מצד שני, זה גם לזכור שהדברים לא היו הכי בסדר שבעולם. אני אגיד זה בצורה עדינה. אני זוכר שהייתי בדיוק בנקודה של שבר בתוך המשפחה. ההורים שלי החליטו להתגרש. בהתחלה, מבחינתי, זה היה לברוח. אני, כל מה שרציתי זה באמת לברוח מכל הבלגן שהיה. לא באתי לכאן מטעמי יהדות, ציונות, שום דבר, רציתי מקלט. וכשהגעתי לכאן, אז הדברים עם הסימן התחילו להסתדר. אני באתי גם מבית מאוד, מאוד מאוד הרוס. כל הילדות שלי, אבא שלי הזכיר שעוד שנתיים אנחנו עולים לארץ, עוד שנתיים כולנו נוסעים לישראל, עוד שנתיים, תמיד עוד שנתיים, עוד שנתיים, וזה אף פעם לא הגיע. ואז פתאום הוא הגיע יום אחד ואומר, תקשיבי, יש תוכנית בישראל שאני ממש רוצה שתלכי. לי זה היה סוג של ריפוי. כאילו, הייתי צריכה לבוא לפה, להתרפא. ולהתחיל לחיות ממש כמו שצריך, לחיות... אני מרגישה שנולדת מחדש. לך לך, מארצך, ממולדתך, בבית אביך. מי שעולה חדש, זה נשמע קצת קלישה, אבל הוא חווה זה כל יום. הציווי הזה, האמירה הזאת, שאני כאן בתוך הזדמנות להתחיל משהו חדש. אבל זה לא פשוט. כי הלך לך, אני חושב שהחידוש בפסוק הוא הלך. כי הלך הוא יחסית קל להבין, אבל הוא לך. כשפתאום אתה מסתכל על דברים שאתה צריך לוותר, שלפעמים אנחנו חושבים, אם היינו שם, אנחנו לא שולטים פה בשפה כמו שצריך, הכל יותר קשה, ללמוד את המנטליות, ללמוד איך להסתדר פה בארץ. אין פה משפחה גדולה, הילדים שלי גדלים לבד יחסית, זה רק אנחנו, ימי יום הולדת לבד. הדרך היא תמיד תהיה מאתגרת וקשה, אבל לא להתאש. תמיד יש דברים חדשים ודברים שגורמים לנו לצמוח מהקשיים. אנחנו חושבים על הדברים שיש לנו היום, מבחינת משפחה, מבחינת הערכים, ופתאום הכל שווה. שווה המאמץ, שווה הכאב, אפילו שאתה לא מבין עכשיו, אבל מתישהו אתה כן תבין שהדרך הזאת היא בשבילך.